כל ישראל מירושלים. היום יום שבת, כ"ד באייר תשכ"ז, 3 ביוני 1967. השעה 10 בבוקר. החדשות. בירושלים פורסמו חילופי איגרות בין ראש הממשלה מר לוי אשכול לבין ראש ממשלת ברית המועצות מר אלכסי קוסיגין. אמר בתשובה על שאלה רב אלוף משה דיין, שר הביטחון, כי לא היה רוצה שזרים, אמריקנים או בריטים, יילחמו למעננו, והוסיף כי אין צורך בכך. על השאלה אם תפרוץ מלחמה, האם תהיה קצרה, הישיב, אם תפרוץ מלחמה, אני יודע כי ננצח, וזהו העיקר. מסכם אלוף חיים הרצוג. כאשר מפקד עושה הערכת מצב, הרי אחד הנתונים המשפיעים שהוא חייב לנתחו הוא אופי הפיקוד הצבאי הניצב מולו. מינויו של רב אלוף משה דיין כשר הביטחון מחייב את הצד שכנגד לעשות הערכה מחודשת, ומותר להניח כי יושבים במפקדה המצרית ומשננים את יומן מערכת סיני. אולם ישנם שני סוגי גנרלים בעולם. אלה הלוחמים תמיד מחדש את המלחמה האחרונה, שהם אסון לאומי, כפי שראינו בצרפת ב-1940, וכנגדם אלה החושבים במושגים של המלחמה הבאה. מפקדים כאלה הינם מצביעי צה"ל עם רב אלוף דיין בראשם. ישראל מירושלים. היום יום ב' כ"ו באייר תשכ"ז, 5 ביוני 1967. השעה 8:10 בבוקר. דובר צה"ל מודיע, המצרים פתחו הבוקר בהתקפה אווירית ויבשתית. כוחות שריון מצריים התקדמו עם שחר לעבר הנגב. כוחותינו יצאו לקראתם להודפם. נפתח דף חדש במערכות ישראל. כפי שנמסר, פתחו הכוחות המצריים בהתקפה על כוחותינו, והחלו בהפגזה על יישובי הספר לאורך הרצועה. נאסר החליט כנראה לנצל את האיחוד הערבי בראשותו, איחוד אשר נמנע ממנו משך שנים, ולפעול כל עוד אותו איחוד קיים וטרם התפורר. גרורותיה של מצרים, ירדן וסוריה החליטו להציק לנו בינתיים באוויר ובהפגזה. אולם צה"ל ערוך ובנוי לטפל בכל גזרה בנפרד, ונקווה כי מדינות אלה תלמדנה את השיעור המגיע להן. המצרים לא יכלו ליהנות היום במיוחד מאלמנט ההפתעה, הואיל וכוחותינו היו מרוכזים ומוכנים לבאות. ייתכן והיוזם נהנה תמיד מעדיפות מסוימת מעצם היותו יוזם, אולם התקפה תמיד מביאה בעקבותיה התקפת נגד של האגרוף המוחזק תמיד מאחור. יש להניח כי אגרוף זה של צה"ל יורגש במקום ובזמן שיקבעו על ידי מפקדיו. מלחמה אינה רק הלוחמה בשדה הקרב, אם כי ברור כי זה העיקר. היא כוללת את כל הצד הפסיכולוגי שבדבר, וכעת בנוסף למאבק בחולות המדבר והפגזות לאורך גבולותינו, מתנהל מאבק חריף ביותר מעל גלי האפר. העובדה כי אין מודיעים, אין פירושה תמיד כי אין מעלה. המאבק העיקרי מתנהל בשדה הקרב, ואין ההפגזה או ההפצצה על יישובי הספר עשויה לקבוע בסופו של דבר. יקבע מי שישלוט באוויר, ושריונו של מי יגבר על השריון שכנגד. על קרבות לא צריך לדווח, כי לפעמים מעוניין האויב לדעת את המצב לא פחות מאיתנו. המצב מפריע חסרת הרסן של הערבים, ולדיווח הכוזב שלהם, שימשיכו להאמין לסיפורים הבדויים שלהם, עד לנקודה מסוימת. לכן, אם אינני מפרש כעת את מהלך הקרבות, הסיבה הינה ברורה. ערפל המלחמה פוגע יותר באויב, ולכן נשאיר אותו ולא נפזר אותו לעת עתה. אנו חושבים על מלחמה במונחים מופשטים ולניים, אולם לכל אחד מאיתנו גם הנימה האישית, הפרטית עמוק בלב, המחשבה על הבעל, האב, האח והבן. הנוער הנפלא שלנו, נוער הזהב, אשר זנח את דיזנגוף את הדיסקוטקים, בני המשקים, תלמידי הישיבה, בני התנועות, נוער יישובי העולים בישראל השנייה,
כולם ברגע זה נאבקים על זכותנו לחיות פשוטו כמשמעו באוויר, בים וביבשה. בשכונת התקווה שקט ואין חרקה, כי החבר'ה מכינים חרקה למקום אחר. נפתח דף חדש במערכות עמנו ובגבורת ישראל. ועמוק בלב כל אחד מאיתנו ישנה תפילה בשעה גורלית כזו, כאשר אנו חושבים על אלה העושים את המלאכה, בין אם נוהגים אנו כרגיל להתפלל עם לאו, כי לא ינום ולא ישן שומר ישראל. השעה 9 בערב. ידיעות ראשונות על המערכה מלמדות על השתתפותה של ירדן. ירושלים נמשכה הערב האש הירדנית גם אחרי רדת החשיכה. בשעה 9:15 בבוקר נורו פגזים של ארטילריה ארוכת טווח מתוך ירדן לעבר אזור תל אביב. ארמון הנציב בירושלים נכבש על ידי הירדנים וכוחות צה"ל גירשו אותם. ואילו ראש הממשלה מר לוי אשכול הודיע כי הקרבות מתנהלים מעבר לגבולות ישראל על אדמת סיני. תם יום הקרבות הראשון של המלחמה החדשה, בה עומד שוב עם ישראל המעטים נגד הרבים אשר עמדו לכלותנו. קצת מהערפל הוסר, אולם רק קצת, כי ערפל המלחמה מפריע לאויב ומחייבו להישען על הדיווחים הכוזבים שלו. הם מגיעים לשיאים היסטוריים והיסטריים בדיווחים שלהם לעמם על ההתפתחויות בחזיתות השונות. אם כך הדבר, הם נאמנים עליי כי הדיווח הפנימי שלהם אינו יותר מהימן. הציבור היושב בשלווה בתל אביב, עושה את מלאכתו בשקט מופתי ומנהל חיי יום יום, יתעניין לדעת כי תחנות השידור הערביות משדרות בשמחה ובצהלה את דבר שריפת כל העיר תל אביב. לפי מודד זה ניתן להעריך את דיוקו ומהימנותו של הדיווח הערבי. חוסיין עשה היום את טעות חייו, לפני שהאמין להערכות הכוזבות של נאסר על קיטור ישראל ועל חולשתנו נגד כל כוחות ערב. ובכן, נחיה ונראה. עד לשעה 9 בערב, עוד ידיעות מן החזית. מדרום, כוחותינו כבשו את אבו עגילה ואת ג'בל ליבני. מצפון, הסורים מפגיזים בארטילריה את שמיר, להבות הבשן, כפר סולד, יסוד המעלה, גדות, כפר הנשיא, חצור, ראש פינה ועין גב. מן המרכז ומירושלים. הירדנים המשיכו להפגיז את ירושלים כל הלילה ובשעות היום כמעט ללא הפסקה. כן הופגזו רמת הכובש, בחן, צור נתן ויד חנה, להב וסביבת תל אביב. כוחות צה"ל כבשו את קלקיליה. והידיעה המעפילה והמאירה על הכל, נמסר כי נכבשה בירושלים הגבעה הצרפתית. הקשר עם הר הצופים נפתח. תם ונשלם היום השני של הקרבות, ודומני כי כבר נשברו כל השיאים העולמיים בצורה המזהירה והמושלמת ביותר. חיל האוויר שלנו יצא מצב עליו חולם לבטח כל מצביא בחלומותיו. מערכת סיני שנכנסה להיסטוריה כמערכה מהירה נראית כמעט כאיטית לעומת ההישגים של מערכה זו. עברנו בסך הכל 36 שעות מאז שעת השין, מאז החלה התוקפנות המצרית, והנה כוחותינו יושבים עמוק בתוך שטח האויב. הערבים כל הזמן הבטיחו לנו בליץ. הם לא הצליחו לקיים את הבטחתם, ובמקום זה צה"ל הדגים בפניהם את הטכניקה. בדרום גרמנו לאויב אבדות בשריון, ואני תקווה כי הפעם, עם עליונות אווירית מוחלטת, נצליח למנוע את נסיגת עוצבות השריון של האויב לתעלה כמנהגם, ונצליח להשמיד את כוחה המזוין של מצרים אחת ולתמיד, לטובת שלום האזור ושלום העולם. ירדן היא אשר הביאה את המלחמה ממש לפתח חלק ניכר של הבתים ביישוב, יותר מאשר כל גורם אחר. מאז אתמול בבוקר ממטירים כוחותיה אש לתוך ירושלים הבירה וליישובים לאורך הגבול. תותחיה ארוכי הטווח מפגיזים מטרות בתוך המדינה, כולל העיר תל אביב ושדה התעופה לוד. פעולות אלה הן מלוות הפעלת מטוסים נגד יישובים והתקפה יבשתית באזור ירושלים.
אירועים אלה הדגישו בפני כל אזרח את המצב הבלתי נסבל הנוצר על ידי קו שביתת נשק כזה עם שכן עוין. ואכן נעשו בינתיים מספר תיקונים בקו. היום נלקחה קלקיליה, בה הוצבו התותחים אשר ירו על תל אביב אמש. התפתחו קרבות בכל אזור המשולש, והם נמשכים. כעת הבהוב פגזי המרגמות וטרטור הנשק הקל ממלאים את חלל אווירה של ירושלים. שעון ההיסטוריה מתקדם, וכולנו חיים אותו. דורות של יהודים משך אלפים בשנים יחשבו עלינו, על קומץ קטן ומובחר זה של יהודים במדינת ישראל, אשר חיו וגם יצרו את הרגעים הרבויי המשמעות ההיסטורית האלה עבור עם ישראל. הר הבית בידינו, כאן תלמיד, הר הבית בידינו, הר הבית בידינו. כל הכוחות חדל תבוא. השעה 10:20, 7 ביוני, ברגע זה אנו עוברים את שער האריות. אני נמצא עכשיו בצל של השער, ושוב אנו יוצאים לתוך השמש, לרחוב.